לכם רבים ברוכים הבאים לערוץ 50, ויש לנו סרטון היום על דבר משהו מסריח חבל על הזמן. תשאלו אותי מה זה? אז אני אגיד לכם, זה קאקרים חברים. קניתי מלא קאקרים כמו שאתם יודעים, אני אוסף אותם עד עכשיו, זה כבר עבר מזמן, אבל אני השגתי מלא חבילות. מה זה מלא? בואו תראו, תסתכלו כמה אסלה גדולה, מלא אוסלות קטנות וכל מיני דברים. תסתכלו כמה אני הולך לפתוח היום. אז חברים, אם אתם עדיין אוהבים קאקרים ועושים אותם, תרשימו למטה בתגובה. כמובן, אל תשכחו להירשם לרוץ, להפעיל פעמון, ו... בואו נתחיל! אוקיי חברים, אז הגענו לשולחן אנבוקסינג. תסתכלו כמה יש אותם, ממש הרבה, ואני חושב יהיה לנו ממש סרטון מעניין היום. אז יאללה, בואו נתחיל לפתוח. קודם כל אנחנו נראה מה יש בחוץ, נלמד איך קוראים להם ולאיזה קבוצות הם שייכים, ואחר כך אנחנו נפתח את כל האסלות, פשוט נמלא בהם מים ונשקשק. חברים, יאללה, בואו נתחיל מהמשהו קטן. תסתכלו, יש פה סך הכל 5 קאקרים, 2 פה, 1 אירועים ו2 בפנים. ואיפה הספרונצ'יק? עכשיו אנחנו נראה איך קוראים לך חמוד. אתה נראה, תסתכלו, הוא נראה כמו, נכון, כמו רמזור עם הרגליים. תסתכלו, וואלה מגניב. בואו נראה רמזור עם רגליים. 143 אוטובן רון, בבקשה. אוטובן רון, וואלה יפה. מה זה אומר? זה טריפל פלשר. ונוציא מפה עוד אחת, ופה יש, וואי וואי וואי, מה זה? מי זה בא בכלל? בואו נסתכל עליך, נשמה, איזה עצבן אתה, מה זה? הנה, זה נראה לי זה. זהו. לא, הנה, זה. זה פאק אייג'ד, מספר 61, S. מה זה S? זה סינגל, זה כנראה רגיל. משהו כזה, אני חושב, רגיל, לא רגיל. אז זה מה שיש, אוקיי? יאללה, בוא נראה עוד. ופה, מה זה הזה? איזה ג'וק. קוראים לך, ג'וק. בוא נראה, הג'וק הזה. הנה, מצאתי הג'וק הזה, קוראים לו טארט מיינט, בבקשה, מספר 10. S זה סינגל, זה כנראה רגיל, אוקיי. ובואו נראה, יש לנו פה נגמר, ויש לנו פה אסלה. אחר כך, בסוף, שאני אפתח את כולם, כל אחת מהאסלה, אני אמלא פה מים, ואנחנו נשקשק, ויהיה לנו מלא קאקרים יצאו משם. יש פה 2, 1, 2 אסלות. צבעים שונים, ו... גם יש פה סך הכל פלשרים, לא הסתכלתי. אז אוקיי, אז 2 אני רואה, אז פה יש גם 2, 2, 4, זה אומר 6, 7, 7 או 8, זה אמור להיות פה. עכשיו אנחנו נפתח. אוקיי. בואו נראה, תסתכלו. כמו עין בתוך הצמח, מספר 186, קרניגור, אוקיי, אני יודע שכזה יש לי, אם אני לא טועה, יש ונוס אייר פופ, יש לי כזה, אבל כזה לא היה לי, יש גם צבע כזאת, אוקיי, תסתכלו, יפה מאוד. והשני זה כמו חתיכה של חלב, תסתכלו, נכון, אריזה של חלב, זה נקרא קרדל. הנה, בבקשה, מספר 57. וואלה, לך תדע, אולי אני אסיים את כל העונה. יאללה. טוב, למה לא? יש לנו פה משהו בלא ידוע. הופה, פותחים, ויש פה 2! וואלה, מה זה? 1 פלוק? וואלה, חברים, יש פה 1 שהוא פלוקי. מה זה פלוקי? כאילו, פרווה. בואו נראה אותך, חתול פרוותי הזה, וואי וואי, איזה יופי, יש מצב, אני גם קראתי שהיה כזה שאתה שם במים ואז הוא משנה את הזה, אבל זה Change Color, נכון חברים? אם שמים אותו במים, הוא משנה את הצבע, תסתכלו. זה נקרא, הנה כל אלו, אתם רואים? כל אלו Change Color, אז אנחנו כמובן נשים אותו במים, שישנה את הצבע, מה זאת אומרת? הנה, Kitty Swamps. מספר 38, וואלה מגניב, אף פעם לא נפל עליי, כמה שפתחת אף פעם לא נפל על דבר כזה. ועוד מישהו עצבני, אוי, שתי כלבים, תסתכלו, חתול ושתי כלבים היו, מגניב, מישהו שם את זה, חשב? שתי כלבים, בטוח זה פה. הנה, זה לברדם.
מספר 20 לאמברדם, חברים, בבקשה, וואלה, דברים, דברים מגניבים, אוקיי? יאללה. ואתם חושבים זה הכל? לא, תסתכלו. עוד חבילה ענקית. הנה, עוד נשקשק ועוד נשקשק. אז בוא, קודם כל, נפתח את זה. אולי פול עלי איזה פלוקי, גם עוד אחת. יש פה, תסתכלו. כמו מה זה נראה? נכון, כמו נחש. נחש עצמו, הנה. רפטייל פייל, בבקשה, מספר 26. וואלה, זה יפה. ו... אל תיפול לי. יש פה איזה... מה זה? מי זה? כמו פטריה עקומה. פטריה עקומה, בוא נמצא אותך. הנה, מצאתי אותה. פאנקי מק פנגוס. בבקשה, הנה, זה פטריה 184. הלאה, יפה. טוב, חברים, מה אתם אומרים? האם יש לי פה עוד אחת כזה פלוקי או לא? בוא נחזס... כן, חברים, יש פה עוד אחת, ו... חתול רק בצבע אחר, תסתכלו איך הוא נראה. וואו, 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 מה זה? זה ממש יפה, תסתכלו, איזה חתול. בואו נראה, זה כבר אני יודע איפה לחפש. החתול הזה, הנה בבקשה, הוא חתול פה. הנה. רובי שרקום. חברים, סליחה, זה לא חתול. זה רקון. נכון. זה לא חתול, סליחה. הנה. 37? כן. וגם אותו אנחנו נשים היום במים. ויש לי פה... מה זה? טאקו? הלאה, חברים, מה זה, מה אתם יודעים? מה זה הדבר הזה? יש מצב שזה טאקו? אז תרשמו לי למטה בתגובות אם זה טאקו או לא. אם אני טועה או לא. אני חושב שזה טאקו, אבל איך תדע? הנה, בואו נראה. קראנץ' סופרים. בבקשה, מספר 84. הלאה, לא יודעים אם זה טאקו. תרשימו לי, ממש מעניין. רוצה לדעת, אוקיי? אז יאללה, לבסוף יש לנו פה אסלה ענקית שעלתה פעם, כמו שאתם יכולים לראות, 149 שקל. והיום מוכרים אותה בפי 2 מהמחיר. אפילו פי 3 פחות מהמחיר. יאללה, בוא נפתח. פעם אחת, כמו שאתם יודעים, הזמנתי כזה מאמזון. עלתה לי איזה 50 שקל במקום לקנות בארץ. בוא נראה אם זה אותו דמויות או לא אותו דמויות. סבבה, בוא נראה. אוקיי, וזה אסלה ענקית. כמו שאתם יודעים שזה אסלה להחסון את כל הדברים האלו, של כל הקאקרים, בלחיצה הזאת. מוכנים? יש פה סוללות. אוקיי. איך לפתוח את זה? זה רק פותחים מפה. פה זה לא נפתח ולא צריך לשקשק אותה. יפה. ופה בפנים יש 1, 2, 3 ו-4. בדיוק. יש פה 4 קאקרים. אז אנחנו הולכים עכשיו לפתוח את 4 קאקרים האלו, ואני מקווה שזה לא קאקרים רגילים שאני חושב שלא דחפו אותם במיוחד בתוך הדברים האלו מה שנפלו עליי. כי זה כתוב אקסקלוסיבי, יאללה. עכשיו אני אפתח אחת ואני אגיד לכם אם זה אותו או לא. הלאה, נראה לי אחד לאחד מה שהיה לי שם, תקשיבו. שנייה, אני בודק. אוקיי חברים, אז אחד לאחד מה שהיה לי שם, אז זה אומר שבכל כזאת אסלה יש אותו סט של הדברים. דאג הזה היה. הלאה, אפילו... הנה, דאג הזה. בואו פיש. בואו פיש, קט פיש. אם אני לא טועה. מי שעוד היה, אפילו בלי לפתוח, היה כזה, נראה לי מה... כן, קפטן זה. ואללה, התבאסתי, חשבתי משהו אחר. הנה, כמו שאני אמרתי, עם עין אחת. פליפי בלוקי. ובסוף, אם אני לא טועה, היה גם את הקרוקודייל הזה. הלאה, תפיסו אותי במילה, אם לא, אני אגיד לכם. לא, לא קרוקודייל, אבל גם את זה. אוקיי, אז זה גם את זה. אז סך הכל, יש לנו פה 4 דברים שהם אותו דבר מה שהיה לי. אז זה אומר שאם מישהו קנה פעם אחת כזה דבר, חברים, אל תקנו בנוסף, זה יש אותו דבר. ועכשיו אנחנו עוברים לדבר הכי מגניב, זה הולך ממלא פה מים, ונתחיל לשקשק אותם, חברים! אז תכף חוזר.
עכשיו אנחנו הולכים, חברים, לפתוח את הקאקרים ולשקשק אותם. מוכנים? בכל אחד יש פה שתיים, שתדעו. יאללה. אחד, שתיים, שקשק אותה! הופה, ראיתם מה זה? בואו נוציא. איי, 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 בתוך האסלה כאילו נכנס עם היד. אוקיי, יש לנו פה. תסתכלו, חילזון עצבני ביותר. בואו נראה איך קוראים לחילזון עצבני הזה. חילזון עצבני זה סל תסלוק מספר 59. אוקיי. והשני, בואו נראה מי זה. וואי, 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 מי זה? איזה ג'וק שהוא עם תמרור עצור. סטופ, כתוב. תסתכלו איזה ג'וק. על הג'וק מגניב. ג'וק תמרורים, קוראים לו ספיין טרן, מספר 147. נכון, נכון, יאללה. אז אסלה אחת שקשקנו אותה, נשים אותה בצד. בואו נשקשק עוד אסלה. שקשק אותה! הופה! זה כמו טאקו, או שכמו שמה זה היה, רק בצבע שונה, חברים. אז זה טוב! זה אומר שזה לא כפול. וטאקו צבע שונה. זה מצ'ו טאקו, כן חברים, צדקתי, בבקשה. יש פה את מספר 74, מצ'ו טאקו, הנה בבקשה, זה המספר הזה, נכון? כן, יפה, אז זה כן, אז זה באמת טאקו. כל מי ששם שזה טאקו, זה באמת טאקו. ועוד אחת, וופה, מה זה עצבני, ג'לי, תסתכלו. כמו של משהו שנשבר, הנה בבקשה, כמו צנצנת של ג'לי. אתם רואים? ויוצא ממנו איזה חייזר עם העיניים, בוא נראה. מי זה עצבני? הנה, סמיילי ג'לי, מצאתי אותך. בבקשה. 58. אוקיי. בוא נעד עכשיו, שום דבר לא כפול, לא נפל עלינו. אוקיי, רגע, אני אנקה פה קצת. ובואו נשקשק עד אחת. שקשק אותה! רק עכשיו אני אכנה, איך שאני אגיד שלא נפל עליי איזה כפול, יפלו עליי כפולים, מה אתם אומרים? על המזל שלי, בוא נראה. מי זה פה? וופה! איזה לשון עצבני! מי זה? פח זבל עם לשון עצבני? בוא נראה אותך. מי זה אתה? איך קוראים לך? הנה, טרש טלקר, חברים. טרש טלקר מספר 140. הנה הוא פה בצד. הלאה. ו... מי יש לי פה? הופ! מישהו גם כזה עצבני. אוי אוי אוי, נוזל לי פה המים. תסתכלו איזה ורוד. איך קוראים לך אתה? הנה מספר 60. טייס אינסוס. אוקיי? יאללה. זה שמנו בצד. יאללה, עוד אחת. שקשק אותה! ו... וואי וואי וואי, מה זה? מי זה פה? איזה ענק. הופה, הקרב פיצה? מה זה הדבר הזה, חברים? מי? שבן אדם שימציא את השימות שלהם כאלו, מה זה? הקרב פיצה. הנה, בבקשה. מספר 73, פופרוני! וואלה, קרב פיצה, תסתכלו איזה ענק. אוקיי, והשני? והשני גם של חתיכה של פיצה או משהו כזה, תסתכלו. וואלה, נראה כמו חייזר כזה. אוקיי, אז מסתבר שזה ווטרמלון, זה אומר שזה מלון רגיל, תסתכלו. זה לא בטיח, זה מלון. ו... מה נשאר לנו? נשאר לנו אחרון חפיף, חברים. נשפשף אותו ו... בואו נראה מי יצא לנו פה. וופה, וופה, משהו גדול. וואו, ענקי. נו, זה נראה כמו... מה זה? נכון, כמו תפוח. בואו נראה, זה סקרבי אפל, בבקשה. מספר 48, בבקשה. ואחרון חפיף להיום, הופה, תסתכלו, זה צמח טורף זה. וצמח טורף, קוראים לו, בוא נמצא. הנה, מצאתי פלואוור גלואוור. מספר 94, בבקשה, פלואוור גלואוור, יפה מאוד. וכמו שנפתחתי, אנחנו נשים את זה בתוך זה, אני לא יודע מים לא מים, וננסה להחליף את הצבע, בואו נראה.
מה הוא מחליף? מעניין. כמה זמן להחזיק צריך אותו במים או שבמשהו אחר? הבנתי איך הוא מחליף תכלס צבע. הוא לא ממש מחליף צבע, הוא פשוט מתמלא במים ואז הוא נהיה יותר בהיר, בגלל שזה פלוקט. הבנתי. סתם חלטורה, תאמינו לי. אוקיי חברים, אז זה היה קאקרים מסריחים של היום, תסתכלו כמה אותם, איזה מפלצות, איזה עניינים, כמה אסלות פתחנו, חרטטנו בתוך האסלה עצמה. אז יאללה חברים, אהבתם הסרטון, שימו לייק של מלאכים, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון, תביאו חברים לערוץ, שיראו את הסרטונים וישתפו גם אותם. ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי, כאן היה אתכם פה חמסין.